לא רוצה לחשוב שהוא כלום. עכשיו, ברגע שהוא חושב שהוא כלום, מזכירים לו, מה, אתה בסך הכל כלום, אתה חתיכת בשר, יכולים לבוא לרצוח אותך ותמות ולא ידעו על זה שום דבר. אז זה מלחיץ אותך. אבל אם אתה מבין שכלום זה דבר טוב, ופעם אחת את מגיעה לאחדות עם הכלום הזה, מסתדר לך בראש, אז כל פעם שמזכירים לך את זה, זה טוב לך, זה לא רע לך. זה אפילו כבוד גדול, אתה אומר, וואלה, וואלה, אני כלום. זה כבוד גדול. כלום זה הרבה. כלום פירושו הראשון. כלום פירושו הראשון. אבל מה, יש, קראת זן החזקת האופנוע? על מה? זן אמנות החזקת האופנוע. כן. אז הוא אומר שם שיש איכות. בזן אמנות החזקת האופנוע. אוקיי. אז הוא מדבר על שגם הדברים לא מוגדרים וראשוניים. ואז הוא אומר שכאילו האדם הוא ניחן להסתכל על איכות של דברים. שכאילו, מה זה אומר? תגיע לפואנטה. שיש כלום שהוא טוב ויש כלום שהוא רע. כאילו, אני מדבר על משהו אחר. אני מדבר על כלום במובן אלוהים. אני מדבר על כלום במובן של אלוהים. הדברים האלה מזעזעים לך את ההגדרות שלך ומחזירים אותך להיות מי שאתה באמת. אני מדבר על כלום במובן שאתה אלוהים. זה הכוונה כלום, שאין לך צורה, אין לך גוף, אין לך דמות הגוף, זה הכוונה כלום. הבנת? כן, מה את רצית להגיד? לא משנה, נענית לי בתחתונה. מה רצית לשאול ומה עניתי? אתה מבין? מה שרציתי לשאול, רציתי להגיד דוגמה, שגם אם אני אראה תמונה נגיד עם אפילו עם חיות, לא בני אדם, הרוגות, תמוכות, גם אז אני אגיד זה הזוע. אז מה שענית לי, שכל דבר שמזעזע בעצם מגיע לי במותה... כן, את מדמיינת את עצמך שם. אוקיי, כן, אוקיי. מגיע לי במשהו שבאיזושהי הגדרה שמחזיקה אותי בתוך הנפרדות. וזה מה שטוב בזה. שבים בן אדם... שבאמת, אם היית את העיניים. כן, עכשיו, אם בן אדם לא מבין, אם הוא עדיין רוצה להיחס בנפרדות, זה פוגע בו. אבל אם הוא... עכשיו, יש בזה עוד שכל שאני אגיד לכם. מה הדבר היפה שיש בדברים אכזריים? מה יפה בזה? שלמה דברים אכזריים נתפסים כרעים? כי אין סיבה למה לעשות אותם. אתה אומר, מלא מישהו בעיף נתת לו לאכול, רחמנות, יש בזה שכל, אבל להרוג מישהו סתם? מה הסיבה? זה נראה לך כחסר סיבה. אבל כשאתה רואה דבר חסר סיבה, אם היית יודעת מי את נגיד, למה את מוטרדת מה שקרה ביפן? כי במקרה את עשית את זה. ואתה, לא יודע מה הם סיפרו לך, אבל אני אומר לך ממני. כן, אז את קוראת לי. ובמקום ראשון, מי שאחראי לזה, זה את. אני כתבתי את זה, אני ממש הרגשתי את זה, שכאילו הייתה לי תובנה שכאילו... טוב, אבל בואו נתקדם שנייה. נו, אז מה אתה אומר? הרעיון הוא פשוט. מה הרעיון? אני אסביר. דברים אכזריים נתפסים כרעים, בגלל שהם נראים כחסרי סיבה. אבל מי שעושה רק עבד, עושה דברים עם סיבה. מה ההבדל בין עבד למלך? שעבד עושה משהו רק שיש לו סיבה. אמרו לך לעשות, אתה עושה, לא אמרו לך לעשות, אתה לא עושה. אבל מלך עושה דברים בלי סיבה. מה הסיבה שהמלך עושה? כי ככה הוא רוצה. בא נכון. ככה בא, מלך עושה בלי סיבה. עכשיו, אצל מי אכזריות זה טוב? אצל המלך, כי הוא עושה, כי ככה בא לו. מה שאני בעצם בא לומר, שאם הכל היה הגיוני ורחמנות בעולם, אז אנשים היו חושבים שאלוהים הוא עבד, שהוא מחויב לאיזה מערכת חוקים, שהוא צריך לעשות לך טוב, ודרכו להיטיב, כל מיני סיפורים. פה אלוהים מראה לך, אני המלך, ואני עושה מה שבא לי, כי ככה בא לי. זה הכל. עכשיו, זה, ואת זה אתה חווה רק באכזריות. כי אם קורה משהו ברחמנות, אתה אומר, כן, למה הוא עשה כדי להציל אותם? למה הוא עשה כדי לעזור להם? אבל מה הוא עשה? הוא עשה פה דבר של אכזריות. למה הוא עשה? כי ככה בא לו. כי הוא מלך, שנייה. כי הוא מלך, כי ככה בא לו. עכשיו, אם היית יודעת מי את, ואם בן אדם היה יודע שהוא עצמו זה אלוהים, אז זה היה מזכיר לו שהוא מלך שעושה מה שבא לו. כאילו, זה מכניס אותך לחוויה שאתה פועל ללא סיבה. כאילו, אם בן אדם היה בהזדהות הדעתית עם אלוהים, שהוא היה חווה שהוא אלוהים, אז כשהוא רואה את אלוהים עושה משהו בלי סיבה, זה בעצם מזכיר לו שהוא מלך שעושה דברים בלי סיבה. שזה אחדות מאוד גדולה, כאילו, כי אתה לא מחויב למערכת חוקים, אתה לא כפוף למשהו. בקיצור, ולכן זה גם מזעזע, כי זה נראה לך בלי סיבה.
אבל הבלי סיבה זה הוא טוב, כי אם היית מבין מה הטוב שבא בלי סיבה, כי רק המלך עושה דברים בלי סיבה. בקיצור, מה שזה גורם לבן אדם להרגיש רע, זה בדיוק מה שטוב. למה זה גורם לך להרגיש רע? כי זה בלי סיבה, יפה, זה מה שטוב, שתבין שזה בלי סיבה. למה זה גורם לך להרגיש רע? כי זה... כי אתה מרגיש שאין לך בחירה, כי שאין לך שליטה, נכון? זה טוב שתבין שאין לך. אז הבלי סיבה בעצם, מה מחדד לך? מזכיר לך, מזכיר לך את המלכות של אלוהים, שתביני שיש פה מנגנון של, שככה הוא רוצה, שאת לא צריכה לחפש סיבות, שהכל טוב כפי מה שהוא. להגיד שאלוהים פועל בלי סיבה, זה בעצם להגיד שהכל טוב כפי מה שהוא. כי הוא לא עושה שום דבר למען תכלית רחוקה. הוא עושה כל דבר למען הדבר עצמו. זה, זה המהות של למה בלי סיבה. זה נקרא להשיג את התכלית בכל דבר. להשיג שאתה מעל החוקים? לא, לא. אני אומר, כשאתה נזכר שאלוהים פועל כי ככה בא לו, אוקיי? וכמובן שזה דימויים, כי יש על זה אפשר לפתח את זה, אבל ההיבט שאלוהים פועל כי ככה בא לו אמור לגרום לך להיות מאושר מכל דבר. למה? כי אם בן אדם חושב שאלוהים עושה בשביל משהו אחר, אז הוא כל הזמן לחפש את המשהו האחר. אבל כשאתה רואה שאלוהים עושה משהו אכזרי, אתה לא יכול להגיד הוא עושה בשביל משהו טוב. אתה אומר, אם הוא עשה זה רק כי ככה הוא רוצה, לא יכול להיות בשביל משהו טוב. אתה אומר, אז הוא עושה כי ככה הוא רוצה, אז, הוא, אז זאת אומרת ש, שזה מה שהוא רוצה. אז אתה לא מחפש תכלית רחוקה. הרעיון הוא ש... מי, הבנת אותי? מישהו הבין? לגבי הבלי סיבה? כן. מה את הבנת? שאלוהים עושה בגלל שהוא רוצה לעשות, בגלל שככה בא לו, בלי שום סיבה. וכשמבינים את זה, אז לא מחפשים לכל דבר סיבה, ומשהו רחוק יותר. וזה קרה כנראה בגלל שמשהו... למה בן אדם מרגיש רקנות? כי הוא מחפש סיבה, הוא אומר, אין לי משמעות לחיים, אני צריך להגיע לאיפשהו. מטרה. אבל אם אתה זוכר שאלוהים עצמו עושה בלי סיבה כי ככה בא לו, אז מה אתה מחפש משמעות? איזה משמעות אתה מחפש? המטרה היא מה שיש. אז כל דבר אדם רוצה סימנים, זה סימן לזה, וזה מסתיקה לזה, וזה אומר שזה... לא, זה אומר מה שזה אומר, נקודה. כי האדם לאחד, אני הבנתי איזה משהו פה, שבעצם האדם נאחס לאגו שלו כל הזמן, כאילו... הוא אובססיבי לגבי האגו שלו, ואז הוא כאילו... ויש לו איזה סוג של התנגדות שהיא התנגדות מוזרה, כי בסופו של דבר... הוא חושב הפוך, כי אם הוא יחשוב שהוא קטן, בסוף הוא יגיע שהוא הכי גדול. אבל יש לו התנגדות לקטן הזה כל הזמן. שזה עכשיו השאלה למה. למה? שזה השאלה הבסיסית, למה יש נפרדות. עכשיו שתבינו, עד כמה יש לי זעזוע במרכאות, אתם לא יודעים מה אני הולך להגיד. כי זה במרכאות על משהו אחר. כאילו, מצד אחד אין לי שום זעזוע, אבל מצד שני יש לי זעזוע מאוד גדול, איך אנשים לוקחים דבר כל כך טוב, הופכים אותו לכל כך רע. זה היה זעזוע. אתה אומר, הוא ראה דבר שמתפרש בצורה כל כך טובה, ואיך הוא הצליח להזדעזע ממנו לרעה. איך אלוהים בכבודו ובעצמו עושה משהו כדי להזכיר לך כמה מציאות טובה, ואתה אומר, תראה מה זה, איך המציאות רעה. אתה מתרגם את זה בכלל אחרת. כן, כי אלוהים בכבודו ובעצמו טרח לעשות את זה, כדי להזכיר לך כמה מציאות טובה. כדי להזכיר לך שהכל אחד, שהוא המלך, שהוא עושה מה שהוא רוצה, שאתה לא שונה, שאין לך בחירה, להזכיר לך את כל הדברים הטובים האלה, ובן אדם מזועזע מזה לרע. הוא אומר לך גם הכל בסדר, תירגע. כן, זה הזעזוע, זה הזעזוע האמיתי. עכשיו, אז זה יותר גדול, שהרי כל אלה שמזועזעים, זה בעצם הם עצמם עושים את זה. כאילו, זה אלוהים עצמו עושה את זה, והבן אדם עצמו מזועזע למה שהוא עצמו עושה. זה גם מזעזע. בכל מקרה, זה רק הראיתי לכם, איך זה מסתייר, לטוב ולרע. אתה יכול לקחת את היצירה ולהגיד, תראה איזה יופי שזה אחד, ואתה יכול להגיד, תראה איזה גרוע שזה נפרד. כי כל הרע הוא תמיד בגלל שיש לך חוויית נפרדות שזה פוגע בכל הרע. יש לך נפרדות כלשהי וזה פגע לך בנפרדות. וזה מה שטוב בזה, שזה פוגע לך בנפרדות, שזה מציג לך. זאת אומרת, אני, דוגמה, כי הקיר לא שולט, והבן אדם חושב שהוא כן שולט, אז זה מזכיר לו שהוא לא שולט. אז למה שטוב בזה שזה מזכיר לך שאתה לא שולט? הבנו? אותו דבר לגבי הצונמי. לא, עכשיו לגבי הצונמי, עכשיו עוד פעם, תסתכלו, כל דבר בעולם... מה כיף בלהיות לא שולט? מה כיף בלהיות לא שולט? בלי אגו אין לי חיות, אני כלום, מה כיף בזה? לא, שנייה, שנייה. שאני קודם כל, מה כיף בלהיות לא שולט זה בפני עצמו. אבל נגיד לך למה אני התכוונתי. התכוונתי למשהו אחר. התכוונתי שאתה לא שולט כי אתה מחובר לאלוהים ואתה אלוהים ששולט בהכל. כאילו, אתה חושב שזה לא שולט, ואתה כן שולט. בעיקרון, נכון?
עכשיו, זה מזכיר לך שהוא לא שולט וגם אתה לא שולט. עכשיו, אם שניכם לא שולטים, זה מאפס אותך, מוריד אותך, ואז אתה הופך להיות אלוהים, אז אתה שולט בהכל. אתה? וזה השמחה. כן, שאתה זוכר שאתה אלוהים, שאתה עושה את הכל, זה הטוב. לא שולט כנפרד, הכוונה. זה מזכיר לך שאתה לא שולט כנפרד. אז אם זה מבטל לך את האגו, אז אתה הופך להיות כלום, אז אתה שולט בהכל, כי אתה הכלום ששולט בהכל. ומה הכיף בלהיות אלוהים? עם הנקודה הזאת? בעיקרון, לא בנקודה הזאת, אלא בעיקרון. בעיקרון, כל הרעיון של אלוהים זה ששם יש שלמות, ששם אתה לא חסר שום דבר. אין לך שם שום תחושת חסר. תראה, זה כיף להיות שולט וזה גם כיף להיות לא שולט. עכשיו, אם אתה זוכר שאתה גם בן אדם וגם אלוהים, וזה באמת נקרא אלוהים, שאתה גם וגם בו זמנית. אתה משחק עם זה. אז אתה בשלמות, כי תמיד יש לך את כל החוויות. הלאה, מה עוד? עכשיו לגבי יפן, עכשיו לגבי יפן והצונמי. אז קודם כל בעיקרון, בכל תהליך, כל אירוע הוא בעצם תהליך, שיש בו הרבה תהליכים שמתרחשים בתוכו. דרך אגב, כמורה לגבי רכי, יש את ה... בעצם מה זה, ממה זה נקרא? מההתחברות של הלוחות? אני אפילו לא התכוונתי לזה, אבל בוא נמשיך, שנייה אחת. כן, בסדר, שנייה. האחדות. שנייה, שנייה. שנייה, רגע, שנייה. שנייה, עכשיו. תתרכזו. עכשיו, מה שדיברתי קודם על הרצח, זה היה בעצם היבט מסוים של האירוע. כל מה שדיברנו, זה רק על ההיבט שהתמונה מזעזעת אותך. לא דיברנו על הסיבות שזה נגרם, למה זה נגרם, מה קרה בעקבות זה, מה יקרה אחרי זה. לא דיברנו על זה. דיברנו רק על ההיבט הספציפי של הזעזוע מהתמונה, בפרט שיש את ההקצנה שלה עם אדם. דיברנו רק על הנקודה הזאת. עכשיו, אם אנחנו מדברים, נגיד, על הצונאמי ביפן, אז יש בו המון היבטים. היבט אחד יש בו את ההיבט של המוות. שאתה עוד פעם חווה את האפסיות שלך וכו' וכו'. שזה, אתה פתאום רואה כאילו כמה שאתה בונה ויפן ובנו ועשו, פתאום מישהו מחליט, אלא בוא נשמיד להם את הכל, ואז משמיד לך את הכל. אוקיי? עכשיו. זה דבר ראשון. אבל מה שאני בא להוסיף, זה שבסיפור ביפן יש עוד היבטים. יש שם את ההיבט של איך מתרחשת רעידת אדמה, יש את ההיבט של איך הם כבר קרה להם לפני 15 שנה רעידת אדמה, ואיך הם התגוננו, ומה הם למדו מזה, ומה הם לא למדו מזה, ולמה רעידת אדמה קרתה ככה ולא קרתה ככה. יש עוד הרבה תהליכים. עכשיו, כל תהליך ותהליך, יש לו את השכל שלו. כל תהליך. זאת אומרת, אי אפשר לשאול מה אומר האירוע ביפן. השאלה על איזה היבט שלו מסתכלים. אם מסתכלים על ההיבט של ה... יש הרבה היבטים לדבר. אם נסתכל על היבט של איך זה קרה, מבחינה גיאוגרפית, אין הפיזיקלית. אני סבלתי לזה מבחינת אובדן החיים, זה מה שזה יזהה אותי. בסדר, אוקיי, אבל אני אומר, יש עוד היבטים בזה, יש שכל בכל תהליך. לדוגמה, נגיד, אתה רואה, נגיד, את הבניין שהוא מתנועע, אתה אומר, תראה, מה זה, בני אדם תכננו ובנו, דבר כל כך חזק, שאתה אומר, אין מצב להזיז אותו. והנה, שקשק, זז, בניין ענק, זז. אתה כאילו, מי יכול להוסיף כזה דבר? הנה, צעד לך, נדנד. עכשיו, אבל אני רוצה להגיד לך משהו יפה על הדבר של רעידות אדמה, משהו מאוד יפה. בכל דבר יש משהו יפה, אבל תראו משהו מאוד יפה. למה בניין נפל, בעיקרון? הפעם הזאת, רוב הבניינים לא נפלו. אפילו הבניינים הגבוהים, שהוא ממש אמורים ליפול, לא נפלו. כן, כי הם על ג'ל. עכשיו שנייה, עכשיו תתרכזו, כי בכל דבר יש שכל. מה הסיכוי שיפול יותר? בניין קטן או בניין גבוה? בניין גבוה. אבל בכל זאת, הבניינים הכי גבוהים שם לא נפלו. עכשיו, לעומת זאת, לפני 15 שנה שהייתה שם רעידת אדמה, הבניינים, בתים של קומה אחת נפלו והרגו את מי שהיה תחתיהם. מה משמעות הדבר? למה הדבר נופל ולמה הוא לא נופל? תראו, זה תמיד אותו דבר, הנושא פשוט. מה המשמעות של רעידת אדמה? רעידת אדמה זה בעצם לזעזע לך את ההגדרות. אתה הגדרת, אני רוצה את הקיר פה, ורעידת אדמה מחליטה שהקיר יהיה שם. זה הכל. מה זה רעידת אדמה? נכון. אתה כאילו הגדרת הגדרות, עשית תבניות, עכשיו אומרים, טוב, בוא נזיז לך. זאת אומרת, רגע, אבל הקיר, אם עכשיו ניקח את הרצפה, את הנרים, כאילו את האדמה שפה, נשים אותה שם, רגע, אבל זה לא מסתדר בלמעלה, לא מסתדר לי בהגדרות. את מה רעידת אדמה משמידה את ההגדרות, את הדברים שהגדרת? אם אתה עומד, לא יקרה לך שום דבר, אבל אם אתה מחובר,
אז אתה יכול להתפרק. עכשיו, מה שזה מראה לכם, שהבניין הכי גבוה בעולם, הוא לא מתפרק אם הוא לא מוגדר, או אם הוא מוגדר בצורה נכונה. כי אם הבניינים האלה היו מוגדרים, מחוברים בדיוק למקום שהם עומדים עליו, היה שם אסון שבאסונות, היה נופל כל הבניינים, אחד על השני עושה השמדה טוטלית. הבניינים המוגדרים, אם הם היו נופלים, הם היו פוגעים גם בדברים הלא מוגדרים. כי הרי שהבניין המוגדר נופל, הוא פוגע גם בדברים הלא מוגדרים. זאת אומרת, גם בדברים שאתה לא מגדיר בחיים, אתה נפגע בגלל שיש דברים שאתה מגדיר. אבל לעומת זאת, אצלהם, הבניינים שלא נפלו, זה בדיוק כמו שאומרים, תהיה בחוויית נפרדות מתוך חוויית אחדות. קודם כל תדע שהכל אחד, שאז אתה כאילו לא מוגדר, ועכשיו בתוך זה תגדיר מה שאתה רוצה. זה בדיוק אותו דבר, ואם יש לך את ההבנה שהכל אחד, עכשיו על זה אתה יכול לבנות בניין של 100 קומות והוא לא ייפול ברעידת אדמה. כאילו הוא לא יפגע בך, ההגדרה לא תפגע בך. גם ההגדרה לא תפגע בך, כי בבסיס אתה לא מוגדר. זה מה שיפה. עכשיו זה בדיוק, זה דוגמה קטנה לעניין של המבנים. יש בזה עוד, כן, מה רצית? ההגדרה כוונה לגמישות? כן, אם את אומרת זה טוב וזה רע, זה נקרא הגדרה. אבל אם את אומרת טוב, לא יודעת. גם שניהם טובים, שניהם רעים. את לא מגדירה, אז איך אפשר לפגוע בך? אם בן אדם אומר מלכתחילה, אני בן אדם, ותראו איך זה מתחבר בדיוק התהליך הזה לתהליך של הרצח. אם בן אדם אומר, אני בן אדם וזה חייב, והוא עושה הפרדה טוטלית, אז עכשיו התמונה הזאת, זה רעידת אדמה עבורו. רגע, זה מוזיז לך את ההגדרות שלך. אבל אם אתה לא מוגדר, או אם אתה קודם כל לא מוגדר, ואחר כך מוגדר, אתה יכול לבנות בניין, אבל קודם כל בתוך אחת אתה יודע שזה לא מוגדר. כאילו בתוך אחת תשאיר את זה פתוח שזה שווה, שיש ואין זה שווה. מה זה בקונסטרוקציות? חוסר ההגדרה המוחלט. לא, בבניין שם, יש קפיצים, יש... אין לי מושג איך הם עושים, זה לא משנה, נדבר על הקונספט. הקונספט הוא שאתה לא מקובע. אל תהיה מקובע. עכשיו, החוסר הגדרה הכי נמוך, הכי בסיסי, זה של היש והאין. אם בן אדם מבין ויודע שאין הבדל בין יש לאין, על זה תבנה מה שאתה רוצה. כי אתה בבסיס אתה לא מוגדר. הבנו? עכשיו זה סתם דוגמה. עכשיו אם רוצים, אפשר להיכנס לדיטלס יותר פנימה. למה עשו חומר כזה? למה חומר כזה? למה גובה כזה? למה זה ככה? אפשר לעשות את כל ההיבטים ומכל היבט לראות איך הוא מתחבר. מה הבנתם? דברי. כן, כן, אתה. שבנו ביפן, אין להם הגדרות, זאת אומרת, הם בנו בלי הגדרות את הבתים, זאת אומרת... הם הגדירו, אבל הבסיס לא מוגדר. הבסיס לא מוגדר. ואז שאתה לא נאחז חזק, אז הכל יכול או לכאן או לכאן. ולמה פעם זה לא היה? כי פעם לא האמינו, אמרו, מה, אני יכול לבנות בניין כל כך גבוה בלי בסיס מוגדר? אז הנה, יכול לך שאפשר. ואז זה מצטייר גם בחומר, האי הגדרה של החשיבה שהיא בעצם לא מוגדרת בבסיס שלה, אז היא בעצם באה לידי ביטוי בחומר לא מוגדר? כל מה שאני בא לומר זה שיש תהליך. מה זה תהליך? רק פירושו פגיעה בהגדרה. ואני אומר שהתהליך הזה משקף תהליך שרלוונטי לגבי כל אחד. זה מה שאמרתי. אוקיי. אבל בפרקטיקה, כאילו אם להבין את האי נפילה של הבניינים האלה, אז בעצם ה... אז אתה אומר שבעצם היפנים לא היו מוגדרים, זאת אומרת, לא הייתה להם... הם הגדירו בתים, כן, אבל הם בנו אותם בצורה לא מוגדרת, כאילו הם הגדירו, פה עומד הבניין, אבל הם לא הגדירו חייו פה, הם יכולים להתנתנת קצת. בתפיסה שלהם? לכן הבניין לא נפל, כי הגדירו מראש, הוא יעמוד פה, אבל אם נצטרך לזוז, אז אפשר להזיז אותו כמה מטרים מן השמאלה. ואז החומר גם התגבש ככה. בפועל זה ככה, אז כנראה את לא יודעת מה קרה בפועל. הם גמישים יותר מהמציאות. כן, בפועל יש להם פחות הגדרה. הבניין הוא פחות מוגדר במקום, הוא פחות אומר, זה אני חייב להיות רק פה. לא, אני יכול להיות שם. כן, אבל בפועל כשבונה את הבניין, אז יש חומרים כאלה? כן, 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 יש חומרים. אוקיי. עכשיו אני רוצה שמישהו יביא עוד תובנה על הסיפור שהיה שם עוד שכל גשמי. על מה שקרה שם בצונאמי, על כל התהליך, לא אכפת לי על מה, ואנחנו נמצא לו את הגמישל שלו. מה זה מסמל עבורי? כן.
אך תקשיב שנייה, עכשיו הייתה רעידת אדמה ביפן, לא? עכשיו בוא נגיד שנפתח טלוויזיה, ואני אשמע את הפרשן מסביר משהו. חולת על הרבה דברים שהוא מסביר משהו. עכשיו, מה, תן דוגמה לפרשנות ששמעת על זה, ובוא ננסה למצוא מה הנמשל שלה. אני יכול להגיד אצלי שיש לי איזה משל ולמשל, שהוא המקום המפחיד כביכול. הצונמי, נגיד, בסמלים שלי, אני רואה את הים כתת מודע. אז אנחנו מדברים על התהליך של הצונמי. כן, כן. אז מה התהליך הבשמי שלו, לפני שאתה מסביר מה הנמשל שלו? רעידת אדמה. אוקיי. מים מרסקים איזה חיות מסוימת. הם כבר, הם מכילים את החיות הזו בעצמם. אוקיי. בוא נפתח, תביא שכל, שכל על תהליך, ואנחנו נסביר מה הנמשל שלו. קרה אירוע. אוקיי. למה הוא קרה בגשמיות, למה הוא קרה דווקא ככה ולא אחרת בגשמיות, ואחר כך נסביר מה הנמשל שלו ברוחניות. נו, נדברי, כן. לא, יש את כל התיאוריה של נגידת היבשות, זאת אומרת, יש הלוחות. אוקיי. בבסיס. כדור הארץ בעצם הם, יש תהליך עכשיו של התקרבות של הלוחות. הייתה הפרדה, okay. עכשיו יש תהליך בכל העולם של התקרבות. אז בעצם שני לוחות מתקרבים זה לזה, וזה בעצם גורם לתנועה של, של המים שבעצם נמצאים מעל, ומניעים את הגל צונה, גל מים לגובה אדיר, שמכסה את כל, הורס את כל הבתים ואת כל ה... תראה, הצונמי לפי מה שאני יודע, הוא נגרם מרעידת אדמה בתוך הים. כן. שהמים נשאבים ואז יוצאים החוצה. כן, בגלל ההתקרבות של הלוחות. הלוחות הטקטונים, יש את הלוחות האלה שהם מופרדים, אבל ברגע שהם מתקרבים, אוקיי, מתקרבים, עכשיו הם מניעים את כל המסה של המים שהיא נקבעת מעליהם, היא נמצאת, מעל הלוחות האלה יש מים. מה זה אומר לך לדוגמה? מה זה אומר? שנייה, מה זה אומר? ואז מתנסה לו גל, מתרומם לו גל. מה זה אומר? מה זה אומר הדבר הזה? נו? אף אחד לא חוזר, אי אפשר לחזות את זה, לא יודעים. מה זה אומר התהליך הזה? מה הנמשל שלו? מי זה הלוחות האלה ומי זה המים ומי זה? מה זה אומר? מה שאני הבנתי בקטנה, זה כאילו העניין הזה של החיבור, של גם כל התהליך של הגלובליזציה, כולנו אחד, וכל הדבר הזה של האחדות. כל מתאחד. אבל זה עושה משהו רע. איך? ואז זה בעצם מזעזע, האחדות הזאת מזעזעת את הנפרדות, זאת אומרת, ככה אני פירשתי את זה. אני לא בטוח לגבי הסיפור של האחדות, לא יודע אם מזעזעים בקטע של האחדות. כן? זה מה שהתיאוריות הגיאוגרפיות כיום. לא בטוח, בוא נדבר, לפני שאנחנו נכנסים, לפני נכנסים, אם מתקרבים ומתרחקים, יש פה משהו מעניין. שיש לך כאילו, אתה יושב פה ביפן, אתה בונה בית וכו' וכו' ואתה חי את החיים, ואתה לא יורשים, שכל הקיום שלך פה תלוי באיזה לוחות שנמצאים בעומק של 20,000 קילומטר, לא יודע באיזה עומק. עכשיו אתה בטוח, אתה אומר, מה זאת אומרת, אני עשיתי פה וזה וזה, אבל כל הקיום שלך פה תלוי במשהו שנמצא בעומק 20,000 קילומטר, לא יודע איזה, אין לי מושג, אני סתם מוציא. נמצא בעומק של האדמה. אני אומר אם זה היה מספיק. כן, כן, עכשיו מה זה אומר? כי ברמה המדעית, אם נפתח את זה עוד יותר, אז כל מה שקורה בתוך המקום, בסופו של דבר הוא תלוי במקום. והמקום תלוי... מה זאת אומרת? אני עכשיו זז. כן. מי מזיז אותי? המקום. המקום. יש מקום. הוא מפעיל אותי. אני בתוך המקום. עכשיו, זה כל כך רחוק. אם הלוחות האלה היו בחוץ, היו רואים, רגע, זה הולך לזוז, בוא נברח. דוגמה, אוקיי? למרות שראו. גם אין לך לברוח. כן, כן, איך לאיפה לברוח, נכון, ערוב, אין לך לאיפה לברוח. איך לברוח. אז זה הקטע של הביטול לבחירה. שכאילו אתה מבין שיש משהו שהוא גדול ממך, חזק ממך, השם מפעיל אותך, ואין לך כוח לשלוט בו. ומה שהוא עשה, הוא הרס את כל ההגדרות. אתה בנית בתים וזה וזה וזה, והוא החליט להשמיד לך אותה, לא עזר לך שום דבר. כי שימו לב, נגד רעידת אדמה, בעוצה מסוימת, אתה יכול להתחסן. אתה אומר, טוב, בוא נעשה שהבניין טיפה הייתה נדנית. אבל שמיים שותפים אותך, מה אתה יכול לעשות? מה אתה עושה? אין לך מה לעשות. זה מה קרה, זה מה שקרה לך. אם הרעידת אדמה עוד יותר חזקה, בסוף גם את הבניין הכי גבוה.